תודה רבה לאלוף במילואים דן הראל. אני מבקש לקרוא לתת אלוף במילואים צ'יקו, בבקשה, משה תמיד. צהריים טובים, בוקר טוב מאוחר. אני אנסה בדברים שלי לא לדבר ברמה שדן דיבר, אלא טיפה יותר נמוך. הניסיון שלי הוא בייחוד ניסיון שטח. את רוב הקריירה הצבאית שלי עשיתי בלבנון. הייתי מח"ט גולני בכיבוש של הערים ג'נין, טול כרם, רמאללה ושכם בחומת מגן, והייתי אחראי להכנה של עופרת יצוקה. הייתי מפקד עזה בשנתיים וחצי שלפני המבצע, ושימשתי עוזר של האלוף בזמן המבצע. ורוב הידע וההבנה שאני אנסה... יש איזה בעיה קטנה עם התרגום, אנחנו יכולים להשאות איזה שתי דקות לתת להם לנסות? אני בשמחה. בסדר? בואו נמתין, חצי שנייה לסדר את התרגום לתרגת הדברים. לא להתפזר, תרגיעו לשבת במקום כאילו שמדברים, לא להתפזר עכשיו לעשות אירוע מהעניין הזה. אפשר להמשיך, צ'יקו, קדימה, אפשר להמשיך. שאול, אל תעשה בלגן. קדימה. טוב, חזרנו. ואני אנסה בהרצאה שלי לנסות להראות איך הדברים נראים מהרמה הנמוכה, מהרמה המבצעת, איזה דילמות זה מעלה ואיך הן נראות בעיניים האלה. ובנוסף לזה להציע לא הרבה הבנות, אבל אני חושב שלוש הבנות בסיסיות מאוד של תפיסת המצב הזה, שתעזור קצת לעשות סדר בסוג הלחימה הזאת. והדבר הראשון זה מצבי הלחימה. דן דיבר פה הרבה מאוד על הלחימה בשטח בנוי. ההבחנה שאני חושב, אני מציע אותה, אנחנו עושים אותה גם במקומות אחרים בצבא, זה שלושה מצבים בסיסיים. אחד זה לחימה מנגד, באנגלית קוראים לזה סטנד אוף, זה לחימה שבו האויב נמצא מצד אחד, אנחנו נמצאים מצד שני, אנחנו לא שולטים בו, אבל אנחנו מפעילים הרבה מאוד אמצעים לכיוון שלו. החזקנו את זה בלבנון הרבה מאוד שנים, מה שקורה היום בעזה זה דוגמה טובה למצב הזה, וזה כולל סט גם של אמצעים וגם של יכולות שאנחנו מפעילים, ומחייב אותנו להתייחסות למול האוכלוסייה, אבל ברמה אחרת לגמרי. החלק השני, או השלב השני, או ההבחנה השנייה למצב יסוד, זה מצב שבו אנחנו משתלטים על שטח בנוי, שבו ממש מבצעים תמרון להשתלטות על שטח בנוי. המבצע הכי דומיננטי שנראה ככה זה חומת מגן, קצת עופרת יצוקה, קצת הלחימה האחרונה בלבנון, שבה כוחות צה"ל נאלצו להשתלט על שטחים אורבניים צפופים, בעייתיים, וזה מצב שבו החיכוך הוא מאוד מאוד גבוה. צה"ל מנוסה בשני המצבים האלה שתיארתי, אבל לגבי במיוחד הפעולה למול אוכלוסייה אזרחית, המצב הזה הוא שונה בתכלית. והמצב השלישי, גם הוא מצב לא פשוט, שבו השתלטנו על השטח, אנחנו שולטים בו, ואנחנו נאבקים בתאי אויב שמתחדשים ומשתנים ומסתובבים בתוך השטח הזה. למעשה תיקחו את יהודה ושומרון מאז חומת מגן ועד היום, אנחנו בתנאים משתנים למעלה ולמטה, פחות או יותר נמצאים במצב הזה. כאשר שם יש הצלחה מבצעית גדולה, יש מקומות אחרים בעולם שאם מסתכלים עליהם ההצלחה היא לא כל כך גדולה. אמריקאים לא הצליחו בצורה מהותית להוריד למשל את הפעולה העוינת בעיראק בחלק מהמקומות, באפגניסטן הם גם מתקשים, ואצלנו המצב הוא הרבה יותר קל גם מבחינה גיאוגרפית וגם מבחינה צבאית, וההצלחה שלנו ביהודה ושומרון בתחום הזה היא הצלחה די מרשימה. אבל גם כאן זה הופך את הצבא כמעט לאחראי באופן מלא על האוכלוסייה ועל השטח, גם אם זה לא שלטון צבאי, גם מבחינה חוקית וגם מבחינה מוסרית זה הופך אותנו לאחראים על האוכלוסייה, ופה נדרשות יכולות ומיומנויות אחרות לגמרי. אני אתחיל בדוגמאות, והדוגמה הראשונה שאני אתן זה הכיבוש של רמאללה, של טול כרם.
חומת מגן, למי שמנסה להיזכר, אנחנו תמיד אוהבים לספר על המבצע האחרון, אבל חומת מגן, היינו בסדרה של פעולות די אינטנסיביות בתוך שטחים בנויים צפופים, עם הפעלה של כוחות די מסיבית ברמה של חטיבות גדולות ואוגדות שפעלו בתוך השטח, זה הרבה מאוד אנשים, כאשר האפשרות שלנו להזיז את האוכלוסייה הייתה מינימלית, מהסיבה הפשוטה, ההתאמות של הטרור בתוך האוכלוסייה הייתה כמעט מוחלטת, בכל מקום שנתת לאוכלוסייה לצאת, יצא איתה גם הטרור, ולמעשה לא טיפלת בבעיה. חזרת חזרה, וכל תאי הטרור וכל הארגונים חזרו לאותה עיר. בטולקרם זו הייתה דוגמה ממש קלאסית. אנחנו 3 או 4 פעמים ניסינו להשתלט על הטרור בטולקרם, ומה שקרה באופן קבוע, זה שאנחנו היינו נכנסים, כיוון שהיינו נכנסים עם טנקים ונגמשים, הם היו שומעים אותנו מרחוק, כולם היו בורחים לכפרים בצדדים, עד שהיינו מגיעים לטפל בעיר כבר לא היה נשאר בה שום דבר חוץ מאשר אנשים בוגרים ואזרחים תמימים, וכשאנחנו היינו יוצאים מהעיר אז הטרור היה חוזר, ושבוע אחר כך כבר היינו חוטפים פיגועים במרכז, בתל אביב, בכל המקומות, ואת התקופה הזו כולם זוכרים היטב. התמונות האלה זה תמונות שאני בדרך כלל, זה מההרצאה הישנה בחול, וזה ככה סמוך למבצע, זה נשאר אותנטי בלי דברים שהזיכרון שינה במשך הזמן. זה האויב שהתמודדנו איתו. כאשר מתחת לרמה של המיליציות האלה שהיו בכל מיני צורות, היו תאי טרור שהיו מאורגנים היטב, אנחנו קצת היינו פחות מודעים אליהם, אבל הם חיכו לזמן שבו אנחנו נשתלט על השטח והם ידעו שהם צריכים להמשיך לפעול. הרעיון שלנו אז היה נורא פשוט מבחינה מבצעית, זאת העיר, זה לעשות את מה שעשינו תמיד, למדנו שבטולקרם הם בורחים לתוך המחנה פליטים. אז עשינו פעולה שברובה היו עם כלים ריקים, ובאמת כולם ברחו לתוך המחנה פליטים. ככה נראה המחנה פליטים טולקרם כשנכנסים קצת יותר לעומק, וזה לא זום מוחלט של איך ההתמודדות הזו נראית. מחנה פליטים די ותיק, גם עם נוכחות של צלב אדום, גם עם נוכחות של מתקני אום בתוכו, עם תשתית טרור מענפות שהיו ביהודה ושומרון באותה תקופה. כיתרנו את המחנה פליטים ולמעשה הקרב עצמו התנהל בשטח מאוד מאוד מצומצם וקטן, זה קילומטר ומשהו על קילומטר ומשהו, עם הרבה מאוד אנשים בפנים, עם בין 700 ל-850 אחרי שהוצאנו אותם, זה פחות או יותר המספר שהיה, כשכמעט חטיבה שלמה נכנסת ונלחמת בתוך הדבר הזה. היו לנו, גם לנו היו הרוגים והרבה מאוד נפגעים במהלכים הראשונים של הקרב הזה, כאשר העניין היה לנסות לדחוק אותם, זה היה הרעיון, לנסות לדחוק אותם ולהביא לקניעה, פה היה העניין שזה גם ישפיע על מקומות אחרים, וגם מאוד מאוד לא רצינו להגיע למצב שקצת נוצר בג'נין, במקום אחר ובקרב אחר, שבו אתה מכניס אוכלוסייה או קבוצת טרור יחסית קיצונית למצב שאין להם ברירה להילחם, ואז הם נלחמים על כל מטר ועל כל בית, וניסינו להביא אותם למצב של כיתור צפוף והכנעה, והצלחנו לעשות את זה. במקום הזה נכנעו 550 שיצאו החוצה, ועל הנשק ועל הכל, ובסך כל ההישג המבצעי, הוא היה הישג מבצעי מרשים. אני, לפני שעובר זה עניין של כיבוש של עיר, אני תכף אדבר על הבעיות שצצו בתוך המקום הזה, זה מה שקרה בג'נין בסוף המחנה פליטים. עכשיו, מי שמכיר את האירועים של ג'נין, היה הרבה מאוד רעש תקשורתי, יצא לי כמחת לכבוש את מחנה הפליטים ג'נין לפני המבצע הזה, כמו שאמרתי לכם, הרבה מאוד פעמים היינו צריכים להיכנס מחדש, לכבוש ולנקות את השטח כל פעם מחדש, כי זה כמו מים, אתה מגיע למקום אחד ונותן לחיצה, זה בורח לצד השני, ואם אתה לא סוגר את זה בצורה הרמטית ואתה לא פועל בצורה נכונה, להגיע לניקוי מלא של השטח ושל תאי טרור זה דבר מאוד מאוד מורכב ומסובך. ואני מזכיר לחלק מהשומעים, למי שכבר שכח, שאחרי שגמרנו את חומת מגן וכבר כבשנו את כל השטח ושלטנו בו, התחיל עוד גל של פיגועים לתוך ישראל, והפיגועים האלה היו פיגועים כנגד אזרחים עם הרבה מאוד נפגעים באוכלוסייה האזרחית שלנו. מה אני רוצה להגיד בתוך הדבר הזה של התמרון, ואני חושב שבפעולה הזו של כיבוש שטח, הדבר המהותי ביותר זה שברגע שמכניסים כוחות צריך גם לתת להם את המיגון, וכוחות שפועלים, הם פועלים קודם כל כדי לפלס להם שטח, אחר כך הם מפעילים גם אש סיוע שהיא אש קרובה,
היא לא אש מדויקת שמחפשת את היורה הזה או אחר, אלא הוא אש שיש, שנעשית ללא הבחנה. וכשזה נעשה, כשבתוך הבתים יש אוכלוסייה אזרחית, אני כל פעם מסתכל על המבצעים עליהם מחדש, ואני לא רוצה להגיד לכם מה היה הערכה, מה היו הערכות של חלק מהאנשים כשניכנס לתוך המחנות פליטים האלה ולקסבות, וכמה אזרחים וחיילים הרוגים יהיו בהם. ולמרבה הפלא, המצב הוא לא היה כל כך חמור כמו שזה נראה. אבל למי שמקבל את ההחלטה הזאת, היחס אצבע שעושים אותו זה שאם בדרך כלל בלחימה מנגד, שהיא לחימה לא מאוד אינטנסיבית, היחס הוא בערך אחד לאחד, כמעט אחד לאחד, בין הרוגים, שניים לאחד, בין הרוגים אזרחים להרוג שהוא מחבל, אתה מעלה כמעט פי שתיים את היחס ברגע שאתה מכניס לוחמים. ולפעמים, במקרים שזה נהיה עוד יותר קשה, היחס עולה יותר. עכשיו, היחס זה, אני לא לקחתי את המספרים מצהל בכוונה, כי על צהל תמיד כולם מסתכלים. המספרים האלה מופיעים גם בתוך ניירות רשמיים של הצבא האמריקאי, של מה קורה כשנכנסים לתוך שטח בנוי עם חיילים, מה קורה כשמפעילים את זה באש, ואיזה סוג תמרון מפעילים לתוך הדבר הזה. והדבר האחרון הוא כמובן ההישג. זה לא משנה כמה אנחנו נסובב את זה, אנחנו אוהבים לסובב את זה הרבה. ההישג הסופי בסוף של כיבוש של שטח כזה, אם פועלים בו בסוף בנחישות עד הסוף, ולראיה מה שקורה, מה שקרה ביהודה ושומרון, הוא שההישג הוא כמעט מוחלט. והדבר הזה הוא דבר מאוד משמעותי בסוג הלחימה האסימטרית, שחלקנו, אנחנו רגילים לחיות איתה הרבה מאוד שנים, אבל לפעמים הבעיה המבצעית היא בעיה פתירה שאפשר לטפל בה. אני יעבור מכאן לדוגמה נוספת. כשסיימנו את חומת מגן, אז היה לנו את העונג למפקדי החטיבות הסדירות, במשך תקופה די ארוכה, להיות אחראים על שטח, כשהמשימה הייתה, אחרי שהשתלטנו עליו, לנקות אותו מתשתיות הטרור. חטיבת גולני קיבלה את ג'נין, שהיה אחד האזורים שבהם התשתיות, מה שאפיין אותם זה קודם כל תשתיות מאוד קשות, תזכרו את הפיגועים שיצאו לאפולה, צפת, גם תל אביב ומקומות אחרים, הרבה מאוד פיגועים מהתשתית של ג'נין. עם יחס מאוד אדוק בין השטח הכפרי, כמעט אין הבחנה גם בג'נין, למרות שזה עוד שטח כפרי יחסית שנשאר כפרי באזור צפון השומרון, לבין העיר, עם הרבה מאוד תשתיות טרור שהכינו את עצמם לזמן הזה להרבה מאוד זמן. כאשר פה התחיל המשימות שהיו לנו, קודם כל זה כמובן היה להבטיח שלא ייצאו פיגועים, למנוע את הפיגועים האלה. לא הצלחנו בזה ב-100%, אני לא חושב שבשום גזרה הצלחנו, למרות ההישגים המאוד מרשימים של שבירת תשתית הטרור. הדבר השני זה היה לפגוע בתשתית הטרור. אנחנו במשך 5.5 חודשים שהחטיבה הייתה אחראית על ג'נין, הגענו, אני תכף יראה את התוצאה הסופית של העצי מבנה, כמעט את כל התשתית ריסקנו, כאשר יצאנו מהאזור הזה, כשהאזור הזה לא עשה עד לדעתי 1.5 שנים אחר כך לא הוציא פיגוע מתוך המרחב של ג'נין. וגם במרחב הזה היו גם יישובים ישראלים. בנקודה הזאת, אני אנצל את זה לרגע, למרות שאני אדבר על זה בכל מיני מקומות. כשמדברים בעולם, ולפחות החברים שלנו מארגון הצלב האדום מכירים את זה היטב, כשמדברים בעולם על לחימה בטרור, אז לוקחים את הצבא האמריקאי, לצבא האמריקאי, אני לא יודע אם מישהו מכיר, בתוך בגדד היה אזור שנקרא גרין זון, ועל הגרין זון הזה היו הנחיות הגנה מאוד מאוד קשוחות, גם באש מנגד וגם למי שמנסה לחדור אליו. זה היה אזור למעשה שכל האזרחים האמריקאים, הקבלנים, כל מי שפעל שם, כולל אנשים, כולל ארגונים בינלאומיים, ישבו בתוכו, וההגנה עליו הייתה, וצורת הפעולה בו הייתה שונה לגמרי. אצלנו המצב שונה. כשאתה מציב מקום כמו שדרות, שאתה בתור מפקד אוגדה או מפקד אזור בצהל מגן עליו, והירי מרגמות לא נופל על חיילים 1,000 מייל מהבית שלהם, אלא הוא נופל על בתים של אזרחים, על ילדים שהולכים בבוקר לבית ספר, זה חייב לשנות את כללי המשחק. עכשיו, כללי המשחק האלה הם לא משתנים, הם מסתכלים על החוק הבינלאומי של מה מחייב צבא
בירי, כאשר הוא מגן על אזרחים או כאשר הוא מגן על חיילים שלו, המצב שלו הוא כמעט אותו דבר. אתה לא יכול להפעיל לא אש דיספרופורציונלית, ואתה לא יכול להעניש, ואתה לא יכול לפעול בשום אמצעי כזה מבחינה חוקית, ואתה לפעמים עומד מנגד כשאתה מסתכל על החוקים הבינלאומיים, ואתה רואה בבוקר, יצא לי הרבה בתור מפקד אוגדת עזה, חמאס מחכה לשעה 7:45 שהאוטובוסים הצהובים של הילדים יתחילו להתפזר, וברגע הזה נופלות המרגמות. אני חושב שכל מי שפיקד על הגזרה הזו יודע, יש גבעה כזו שכל מפקד אוגדה עומד בה בבוקר בדרך כלל, ומחכה לרגע של לראות מתי הוא יכול להתחיל להפעיל את המסוקים ואת הכל, כדי לתת לילדים את החצי שעה הזו להיכנס לבית ספר, בלי שהפאניקה תהיה מוחלטת. עכשיו, זה מצב שהוא לא מצב דומה לזה שחיילים בבסיסים בעיראק או באפגניסטן, או אפילו קבלנים שבאים לשרת אותם, נמצאים תחת אש מרגמות. זה מצב שונה בבסיסי, ואנחנו לא יודעים לשנות אותו. או היום לפחות להסביר אותו. אני רוצה לחזור לג'נין לשתי דקות ולהראות לכם שקף קטן, שאני חושב שהוא מהבחינה המעשית מסביר מה קורה עם אוכלוסייה. אנחנו קיבלנו, בתחילת הפעולה הזאת, השטח היה רווי בתאי טרור. כמעט כל מחסום שעצרנו, פעם ביום היה תופס מה שקוראים בהגה הצהלית בינגו, זה מישהו מתוך הרשימות האלה שמנסה להסתתר כתמים, תופסים אותו בצורה כמעט אקראית, היינו תופסים חוליות טרור. עם הזמן, הפעולות שלנו שלחצו על תאי הטרור, הביאו אותם להתכנס בתוך עצמם לגרעינים יותר קשים, הרבה יותר קטנים והרבה יותר מופרדים, וכמובן הקשו עלינו את הפעולה של מניעה ותפיסה, ואז אנחנו הקשינו את היד, והקשיית היד הזו, כשיוצאות, במיוחד כאשר יוצאים פיגועים לתוך שטח מדינת ישראל, זה בצורה של יותר מחסומים, עוצר יותר ארוך. אין באמת, כאשר אין מודיעין שהאויב נסגר בתוך עצמו בתאים קשים כאלה, אין לנו ברירה אלא להפעיל מהלכים שפוגעים גם באוכלוסייה. הדבר הזה הביא למצב של חיכוך קשה מאוד עם האוכלוסייה בג'נין, פגיעה בהליכה לבית ספר, אפילו בהצטיידות, בפינוי של אנשים, בחיי השגרה שלהם בצורה מאוד משמעותית, והתחילו לעורר את האוכלוסייה לתמוך בתוך תאי הטרור האלה, והביא אותנו למצב שלמעשה ההתנגדות אלינו הלכה וגדלה. בתוך הדבר הזה היו גם שני פיגועים מאוד משמעותיים, שבתוכם היו 32 אזרחים הרוגים מתוך הגזרה של החטיבה. עוד פעם אני נותן את המצב הזה, זה מצב שהוא מצב לא כל כך רגיל, בטח אנשים מחו"ל לא מכירים אותו. אתה מפקד גזרה שאחראי על מניעת יציאת פיגועים, ואתה מסתכל אחורה פתאום, עבר אותך הפיגוע, ויש 16 הרוגים וילדים ופצועים, ואתה מסתכל בצד השני למול האוכלוסייה הפלסטינית, שאתה גם מחויב לטפל בה, ואתה מבין את המשמעויות שיש כאן, אבל האסימטריה הזאת היא, כשהאזרחים שלנו הופכים להיות בני ערובה, זה דבר שמאוד מקשה לנו לשמור על הכללים בצורה כמו שעושים צבאות אחרים במקומות אחרים. אנחנו בחודש וחצי של מבצע, שהוא יחסית היה מבצע, הוא גם היה התפתחות של צה"ל בהבנה של איך לעבוד באזורים כאלה, במיוחד רבועי אוכלוסייה, שמה שעשינו זה אספנו הרבה מאוד זמן מודיעין, נכנסנו עם כוחות ללא משוריינים וללא כלום, הכל ברגל, הקלנו על האוכלוסייה כמה שיותר מצד אחד, ומהצד השני עשינו טיפול נקודתי כמעט בכל תאי הטרור שהתעסקנו איתם. פה מה שנשאר זה, למי שעוד יש קצת זיכרונות, בטח לאנשי צבא כאן שמסתובבים לעצי מבנה של, של הארגונים, של ארגוני הטרור הכבדים שהיו. המצב השלישי שעליו, כיוון שדן דיבר די הרבה על הפעלת אש, אני לא רוצה להיכנס אליו הרבה, אבל אני חושב שצריך להקדיש לו הרבה מאוד מחשבה של הפעלת אש מנגד. היו תקופות בצהל שהיינו משוכנעים שאנחנו בהפעלת אש מנגד יודעים לפתור את הבעיה הזו בצורה מאוד חכמה. אנשים מאוד נבונים ומאוד משפיעים החליטו שיש דרך לעשות את זה, נתנו לזה גם שמות, ולצערי הרב התפיסה הזאת היא נכשלה כישלון חרוץ. ואנחנו מבינים היום שלא משנה באיזו עוצמת אש אתה מפעיל כנגד סוג של אויב כזה, אם אתה לא בסוף יורד לרמה שבה אתה נכנס לתוך השטח הזה ועושה את הפעולות האלה, אתה יכול לדחות קצת, אתה יכול ליצור איזושהי הרתעה. הדבר השני זה המחיר שהאוכלוסייה האזרחית משלמת, בדרך כלל בהפעלת אש כבדה.
נזרק פה ענבי זעם ודין וחשבון, שהם שני מבצעים שאני לא חושב שצהל אי פעם חזר על זה. אנחנו השתמשנו ממש באוכלוסייה כמנוף. הגירוש לאוכלוסייה הוא לא היה רק כדי להגן על האוכלוסייה, אלא הוא היה כדי לדחוף אותה ולהשפיע גם על הממשל הלבנוני ועל כל מיני. השיטות האלה שהרבה מאוד אנשים מדמיינים אותם נכשלו פעם אחר פעם, בעיניי כישלון חרוץ. אין קיצורי דרך בדברים האלה. ענבי זעם הביאה לנו אסון יותר גדול, דין וחשבון הביאה לנו את ענבי זעם, ואחד אחרי השני הראת המצב שלנו בלבנון למצב מאוד קשה. פה אני רוצה לציין עוד הבחנה אחת בתוך המצב הזה, זה המשוואה שנוצרת. אנחנו אוהבים לדבר על הרתעה עם ארגוני טרור, זה בדרך כלל לא הרתעה, אנחנו אוהבים לייחס את זה להרתעה, אבל נוצר איזה סידור טוב, ולפעמים הוא לא כל כך נוח. אני סבלתי גם בתור תושב הצפון וגם בתור חייל צהל, סבלתי מההסכם שהיה לנו עם חיזבאללה. כל זמן שאתם לא מפעילים עלינו נשק כבד ואתם לא פוגעים בנו בתוך הכפרים ואתם רק סובלים מהאש המדויקת שאנחנו יכולים לראות עליכם, ואתם יורים לנו נניח רק במקומות שאתם תופסים חמושים שלנו ואתם יכולים לראות, אם זה בכללים האלה אתם בסדר. ברגע שאתם חורגים מהכללים האלה, זאת אומרת אנחנו יורים מרגמות עכשיו מתוך כפר ואתם מורידים מטוס או מורידים ארטילריה לתוך הכפר הזה, אנחנו מכניסים את האזרחים שלכם לתוך המשוואה, ואנחנו מיד יורים קטיושות על קריית שמונה. בהתחלה שתיים, ואם אתם מרגיזים אותנו קצת יותר, ואוטומטית מה שקורה זה שהצבא מתחיל לעשות חישוב איזה כוח הוא רוצה להפעיל, כי הוא מבין שאם הוא מפעיל טיפה עוצמת אש יותר גדולה, מיד האזרחים שלו הופכים להיות בני ערובה. אני מאוד מודאג מהמשוואה הזו שמתפתחת בדרום. אני שנתיים וחצי, כמו שאמרתי, הייתי מפקד עזה, ואחת החששות הגדולות ביותר שלי, או הגדולים ביותר שלי, היו שלא תתפתח משוואה כזו. זו משוואה שמעמידה את החיילים במצב בלתי אפשרי. הם למעשה נלחמים ללא העוצמה וללא כל היכולת של צהל, אפילו בקרבות טקטיים קטנים. ומצד שני, היא ממררת את החיים של האוכלוסייה, כי לאט לאט אי אפשר לפתח תיירות ואי אפשר לעשות, לאורך זמן אזור באמת לא יכול לסבול ולא יכול לחיות בצורה הזאת. והדבר היחידי, הרווח היחידי שיש כאן, זה הרבה יותר קל לאנשי הצבא. יש הרבה פחות נפגעים חיילים, כי לא נכנסים לתוך השטח. המחויבות היא קצת יותר קטנה, וזה נוח לפעמים לדרג של מחליטים להישאר באש קטנה כזאת. אבל זה כמובן דבר זמני, והוא טוב כל זמן שהוא נשמר זמני, וצריך לדעת מתי לשנות את כללי המשחק. אז אלה שלושת המצבים ומה שרציתי להגיד עליהם. החלק השני שלי הוא ידבר על המשולש הזה, ולמען ההגינות האינטלקטואלית אני אגיד שגנבתי אותו ליואב, שהיה אלוף פיקוד דרום, היה גם מועמד לרמטכ"ל ולא היה, אבל היו לנו הרבה מאוד דיונים בפיקוד ובאוגדה לפני מבצע עופרת יצוקה. כולנו אנשים די מנוסים בתחום הזה, של מה יהיה המשמעות על הפגיעה באוכלוסייה אזרחית. עכשיו, המשולש הזה שרואים אותו כאן, הוא בעיניי מפתח להבין את הדילמות, וכמעט כל הדילמות נובעות. למעלה יש את המשימה, והמשימה אצלנו היא משימה מאוד פשוטה, להגן על החיילים של על החיים של האזרחים שלנו. זה התפקיד של צהל לעשות את זה, וכשהוא מחליט לצאת למבצע כזה, זה שהוא מבין שהחיים באזור מסוים, במקרה הזה זה היה עוטף עזה, הפכו להיות בלתי אפשריים, ואי אפשר לחיות על מצב כזה שיום כן יום לא יורים עליך, ואם בא להם זה נוח או לא. הצד השני זה כמובן הפגיעה באוכלוסייה. כל אמצעי וכל עוצמה, מידת העוצמה שאתה מפעיל, סוג הנשק, כמות החיילים שאתה מכניס, היא מיד משפיעה על כמות האזרחים בצד השני שנפגעים והנזק שנעשה. אם יורים עכשיו על שדרות מרגמה ואתה מפעיל מטוס קרב, והמטוס קרב הזה מעיף 10 בתים על המקום של הדבר, זה ברור. אם אתה מפעיל נשק מדויק שנרמז פה בכל מיני דרכים, שבסוף מוציא 1/100 מהמשקל של החומר נפץ שמוציאה פצצה של מטוס, אז כמובן שהנזק הוא הרבה יותר קטן. לא תמיד אתה יכול לעשות את זה, לא תמיד זה קיים ברשותך, אבל זה המפתח. והדבר השלישי, ברגע שנכנסים חיילים, זה הגנת הכוח. אפשר, והיו לנו הרבה מאוד דיונים, כמה סיכון מותר לנו לקחת על כוחותינו. אף אחד מאיתנו, ופה אני
אני חושב שזה דבר משותף, בטח לכל מי שהוא קצין בצהל. אף אחד מאיתנו לא רצה לשים אזרחים כמטרה ולפגוע בהם, וגם להתעלם מהעובדה שברגע שאתה יורה על בתים ויורה על מתקנים, אתה פוגע באזרחים. זה לא בתחום המחשבה שלנו בכלל. מצד שני, כשאתה מניע גדודים פנימה, אם אתה לא נותן להם אש מסייעת ויורים עליהם מכל מיני בתים מסביב, כאשר בתוך הבתים האלה יש מעורב גם לוחמים וגם אזרחים, איך אתה מתייחס לבית כזה? אתה מפיל מיד כל בית כזה והוא הולך קדימה? עכשיו, לא הכל אפשר לקבוע מראש, וכמו שראיתם בג'נין, לא תכננו שככה ייראה המבצע במחנה הפליטים ג'נין, אבל בסוף כשאתה נקלע למצב שיש אויב מאוד מאוד נחוש, ולא מעניין אותו מה קורה עם האוכלוסייה שנמצאת בין הבתים, והוא לא מוכן, זה בכלל לא לוקח לו אפילו חלק מהמחשבה, הפעלת הכוח גדלה ובהתאם התוצאות. והמשולש הזה הוא לדעתי משולש שהמרכז שלו הוא ההבנה של מי שמחליט, אני חושב שגם הגורמים המדיניים צריכים להבין אותו, ובלעדיו אי אפשר. אני לא הייתי לוקח בכלל את עופרת יצוקה כדוגמה, אני חושב שעופרת יצוקה היא יוצא מן הכלל, כיוון שהייתי אחראי על ההכנה של המבצע הזה, אני מכיר את התוכניות שלו לפרטי פרטים, אני לא חושב שתהיה לנו הזדמנות, לא עם אויב, בוא נאמר במצב בוסר כזה, לא מוכן, לא מאורגן ולא מבין את היכולות שעומדות מולו, כמו שהיה לנו עם החמאס, זו הזדמנות חד פעמית שהייתה לנו, זה גם לא יראה ככה גם בפעם הבאה, הם יודעים ללמוד את זה, אנחנו תפסנו אותם פה, גם אותנו תפסו כמה פעמים בהיסטוריה, כשאנחנו לא בדיוק מוכנים ללחימה הבאה, וזה היה המצב. אני ממש מציע לא לעשות על התוצאות של המבצע הזה, למרות שאני מאוד גאה בתוצאות שלו, ובטח איך שפעלו הכוחות, הייתי יותר משותף להכנה שלו, אבל אנחנו צריכים לקחת את זה בחשבון. אני לסיכום, יש לי שתי דקות לפי הסימון שעשה לי גבי, אז אני רוצה להציע ממש בקצרה ארבע נקודות שצריך להסתכל עליהן. אחד זה להבין את האתגרים. ההבנה של האתגרים צריכה להבין את ההכנה, להביא את ההכנה של צה"ל, אבל לא רק של צה"ל, של הרבה מאוד גורמים אחרים לסוג הלחימה הזה. צה"ל עדיין נכנס בתוך הכנה ללחימה קונבנציונלית במרכז, וקשה לו מאוד להסיט לתחומים האלה, והארגון של הכוח, מהכנה של יחידות שיודעות לטפל בזה וגורמי קישור שצריכים לדעת לעשות את זה, במקומות שהכנו את זה וידענו לעשות את זה, התוצאות השתפרו בצורה מאוד מאוד משמעותית, וחלק גדול ממה שרואים פה בעופרת יצוקה זה מה שלמדנו על בשרנו בצורה לא טובה בחומת מגן. הדבר השני זה בכל זאת הטמעה של נורמות של התנהגות ושל כללים של לחימה בתוך צבא. יש פה הרבה מאוד אנשים שהיו בצבא יודעים את זה. כשהוא היה רגיל להילחם צבא בצבא זה היה הרבה יותר פשוט, הנורמות, הכל נורא ברור. כשנכנס גורם כזה צריך להכין גם מבחינה מנטלית ומחשבתית, אבל גם מבחינה עניינית, את הכוח שנלחם. אני אומר לכם, אני הייתי מחט בחומת מגן, אני הופתעתי בסיסית מהעוצמה של האוכלוסייה, מהחיכוך עם האוכלוסייה. היה לי קשה מאוד להתמודד עם זה בשלבים הראשונים, והתגובה המיידית של חיילים היא להפעיל כוח. כשהם מפעילים אש מלהם, הם לא, זה תגובה כמעט אוטומטית, והריסון של הכוח במקומות האלה הוא דבר שצריך לעבוד עליו קשה. ואנחנו, אני חושב, צריכים לטפל בו. דבר האחרון זה העניין של המודיעין באסימטריה. בעיניי, התשובה הפשוטה בעופרת יצוקה זו הייתה דוגמה מצוינת. אין לנו ברירה אלא להבין שאנחנו לא נלחמים בצבא שאתה מרים משקפת ורואה את הגדוד טנקים. אתה מרים משקפת, אתה רואה רק בניינים ואתה לא רואה שום דבר, ועדיין יורים עליך, ואתה לא רואה כלום. יש לנו את האמצעים, אנחנו צריכים לדעת להשתמש בהם, להכשיר את הדרגים הנמוכים לעשות אותם, להפוך את האין אויב הזה לתמונת אויב מאוד מאוד מדויקת. ואם אני צריך לסכם את ההצלחה של עופרת יצוקה, זה שהצלחנו לעשות את זה. הצלחנו לקחת את התמונת אויב שכאילו לכאורה אתה במבט ראשון לא רואה כלום, כל חייל יצא למבצע הזה, כשהוא מכיר היטב את הערכות האויב, תחת איזה בית נמצאת המרגמה, מעל איזה בית נמצא המחסן תחמושת, והיכולת הזאת היא שלנו, מיוחד של המודיעין שלנו, ושירות הביטחון הכללי היא זה שהביא את ההצלחה. תודה. תודה רבה לכולם. אנחנו נצא להפסקה עד 11:30. אנחנו נתחיל במדויק ב-11:30, אז תיכנסו קצת קודם.